ישמחו אלוהים כפיים וכמנשה, יברכך אדוני וישמרךו, יאיר אדוני פנו ולך ויחונקו, ישוא אדוני פנו ולך וישם לך שלום. ויהי רצון לפני אבינו שבשמיים, שייתן בלבחו האבוסו וירוסו, ותהיה ירס אדוני על פניך כל ימיך, שלא שחתו, ויחש כחו בתורה ובמצוות, עיניך לנוכח יביטו, פיכו ידברו, ידבר חכמוס, ולבחו יהגה אימוס. יודיך יעסקו במצוות, רגליך ירוצו לעשות רצון אביך שבשמיים. ייתן לך בנים ובנות צדיקים וצדקניות, עוסקים בתורה ובמצוות כל ימיהם, ויהיה מקורך ברוך, ויזמין לך פרנסתך בהתר ובנחת וברווח מתחת ידו הרחבה, ולא על ידי מתנת בשר ודם, פרנסה שתהיה פנוי לעבודת השם, ותכתב ותחתם לחיים טובים וארוכים בתוך כל צדיקי ישראל. אמן. שמחו להם כבחיים וכמנשה, יברך ודנוי וישמריך. Go ahead whenever you're ready. למה קצת? שמחו להם כבחיים. שמחו. Yeah. Go ahead. Okay. Yeah. בשמחו להם כבחיים וכמנשה, יברך ודנוי וישמריך. יהיו אדוני פנו ולך ויחונקו, ישוא אדוני פנו ולך וישמחו שאולון. ירוסם לבניך ובני אבינו שבשמיים, שייתן בלב חובה ורוסה וירוסה, ותהיה עשתנו על פניך כל ימי חייך. ושלא יצלחתו ויחשכחו בתוירו ובמצווס, עניך ולויך שביתי, פיכו ידע ברוכך מויס, וליבו יהגה אמויס, וליכו יעסקי במצווס, לכו ירוצי לעשות רצון אבינו שבשמיים. איזה נכו בונים ובונס, צדיקים וצדקוניס, עוסקים בתוירו ובמצוות, כל דמיים יהיה בכויכו ובריח, ויזמן לכו פרנסיכו. הוא צייר בנחת וברווח, מתחת שבודו ורחו, ולא על ידי מתנס פוסו ודום, פרנוסו שתהיה פונו לבוא לסדוינו. ותפוסו וזכו שמלחיים טובים וריחים, בתוך כל צדק, צדיקי ישראל ומיין. אמן. ישמחו להם, יסורו ורפקחו ובלי יברכו דיוני ושמריכו, כי עודו נפונו ודיחו ונחנקו, ישודו נפונו ודיחו ויוסמכו שאולון. יעקב, משכנוסך, ישראל,